שלום, עכשיו אנחנו נסביר על איך לעבוד עם הטשטוש בתוכנת דה וינצ'י. אז דבר ראשון, בואו נוריד את התוכנת דה וינצ'י. אנחנו ניכנס לגוגל, נלך לתוכנת דה וינצ'י, נצטרך להוריד אותה. אז מה שאנחנו עושים, פותחים כתיקייה חדשה בגוגל וכותבים דה וינצ'י Resolve Down. ברגע שנקליד את זה, זה ייתן לנו את התוכנה. אנחנו נוכל ישר ללחוץ על הדווינצ'י Resolve Download, שייתן אותנו ישר לנקודת ההורדה. נגלגל למטה, נראה יש כאן Windows, נגלגל עוד טיפה, ויש לנו כאן כפתור Download Windows. פה אנחנו מורידים ומתקינים את זה למחשב. מכאן אנחנו נפתח את התוכנה. ברגע שפתחנו את התוכנה, אנחנו יכולים לראות שזה טוען. ומכאן מחכים טיפונת עד שזה מתחיל, ונלחץ עכשיו על New Project. ניצור פרויקט חדש, נקרא לו טשטוש טוש הסבר, ונעשה Create. ברגע שיצרנו את הפרויקט שלנו, אנחנו צריכים עכשיו לגרור הנה סרטון. בשביל לעשות זאת, אנחנו נלך לקבצים. יש לנו כבר כאן פתוח בשולחן עבודה, אפשר ללכת לשולחן עבודה, לקחת את השיר ארז ולגרור אותו לצד ימין. יגיד לנו לעשות שינוי לפריימים של הפרויקט ונגיד שינוי. מהרגע שגררנו את הסרטון, אנחנו יכולים לראות יש טיפונת רווח כאן. ברגע שאנחנו שמנו את הסרטון כאן, אנחנו נעבור לצד הזה. זה הסרגל העבודה שלנו, שאנחנו פשוט יכולים לעבור מדבר לדבר. מכאן אנחנו יכולים לראות שהסרטון ממוקם לנו במקום טוב, הוא לא עכשיו עם רווח ולא כלום. עכשיו אנחנו רוצים לטשטש את הסרטון כאן. בשביל לעשות את זה, אנחנו נלך לכאן. כאן זה אופציות הטשטוש. אנחנו נלך ליצירת צורות, ופה אנחנו נבחר עיגול. כי זה נותן לנו את האפשרות לטשטש פנים יותר ביעילות. אנחנו נגדיל את זה לאיך שהפנים נראות, ועכשיו אנחנו נטשטש, ונעבור לכאן. כאן יש לנו את הרדיוס. ברדיוס אנחנו יכולים להגדיל את כמות הטשטוש, ואתם רואים איך שזה מטשטש את התמונה, אבל אפשר לעבור מעבר לקו. אנחנו יכולים עוד ועוד ועוד ועוד, עד שלא רואים כלום. 3 זה מספיק טוב לנו, אז אנחנו נשתמש בזה. מפה אנחנו נעבור למעקב. כאן זה המעקב שאנחנו יכולים להחליט איך הטשטוש יהיה. נגיד עכשיו הסרטון זז, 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 אתם רואים איך שהטשטוש לא עוקב אחרינו. אז זה מה שאנחנו רוצים לעשות. אני יותר מעדיף להשתמש בפריים, ואנחנו לא נסביר יותר מדי על קליפ. נלחץ על הפריים, ונתחיל לעבור הלאה. עוברים, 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 רואים שהטשטוש הלך טיפה לצד, אז אנחנו נגרור ונעביר כאן, ויצרנו נקודה חדשה בפריים. נעשה עוד, נעביר לפה. ונקטין. נמשיך עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה. נמשיך להסתכל על הסרטון. אוי, היא עברה לצד. נעביר לכאן. מכאן זה מה שאנחנו עושים, ואילך. נגיד בטעות עכשיו, אני עשיתי ככה. אופסי, זה לא יצא טוב, זה יצא כאן. והמשכתי כבר הלאה, אוקיי? המשכתי, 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 ונשאר לי כאן פריים שלא יצא לי טוב. מה שאני עושה, אני עומד עליו, לך לשלוש נקודות, ולוחץ Delete Keyframe. זה מוחק לנו את הנקודה הזאתי, ואפשר פשוט להמשיך. מכאן, אחרי שסיימנו עם ה-Keyframes, אנחנו נרצה לבדוק את הסרטון. אנחנו נעבור ל-Edit, ופה אפשר פשוט לקחת את הסרטון, ולהסתכל אם פספסנו משהו, אם פספסנו משהו, ואפשר לראות כאן שיש לנו פספוס. אנחנו עכשיו נחזור לעריכה, ונראה, כאן פספסתי, אז נעביר את זה טיפונת הנה. ככה אפשר פשוט לתקן ולעשות זה הלוך ושוב. בודקים עוד פעם את הסרטון. עוד פעם פספסתי. נעבור, נלך לעריכה, נלך לעריכה, ונתקן. ככה נעשה שוב ושוב, עד שיוצא לנו הכי מושלם שיש, והכי טוב. נמשיך לתקן, נמשיך לתקן. עכשיו, אחרי שסיימנו עם הסרטון ואנחנו מרוצים עם המוצר, אנחנו נעבור לסרטון ואנחנו נוריד אותו.
ואנחנו נעביר אותו ליוטיוב. יש לנו כאן את החללית, נלחץ עליה. ברגע שלחצנו, יש לנו את כל האופציות, ואנחנו נבחר יוטיוב 180p. אז אנחנו נבחר את ה-180p של יוטיוב, ונלחץ על ה-file name. אנחנו רוצים לשנות את שם הקובץ, טשטוש הדרכה, נקרא לשם הקובץ, ובמיקום שאנחנו נשמור את הטשטוש, נשמור אותו בשולחן עבודה. מכאן אנחנו גוללים למטה והולכים לכותרת של היוטיוב. אנחנו נוסיף לזה כותרת, טשטוש, הדרכה, ומכאן אנחנו נשנה את זה שבמקום private זה יהיה public. ככה תוכלו שכל האנשים יראו את זה בלי להצטרך לשנות את זה בהגדרות אחר כך. וגם יש כאן תיאור, אפשר להגיד מה שאתם רוצים, זה הדרכה לסרטון טשטוש. אז עכשיו אנחנו נוסיף את זה ל-Render Queue ונלחץ. אפשר לראות שזה מבצע את העבודה כאן, ואנחנו נלחץ על Render All. כרגע זה בודק את הסרטון, מסתכל עליו פריים אחרי פריים, ומעלה אותו ליוטיוב. אפשר לראות ממש כאן את האחוזים וכמה זמן זה לוקח. ובמקביל הוא גם מעלה את זה לשולחן עבודה. כפי שאתם רואים, הסרטון עלה, ועכשיו אנחנו נעבור ליוטיוב. אנחנו נפתח את גוגל, וניכנס לאזור שלנו ולתוכן. כאן אנחנו יכולים לשלוט בכל הסרטונים ולערוך אותם כאילך. מה שנעשה, ניכנס אל הסרטון, ואתם תראו איך שיש לנו כאן בחירה. אנחנו צריכים לענות על השאלה הזאת, האם הסרטון נועד לילדים או לא נועד. אז אנחנו נבחר, לא, הסרטון לא נוצר במיוחד לילדים. אחרי שלחצנו לא, נלחץ על שמירה, והסרטון שלנו עלה ליוטיוב, כפי שאפשר לראות כאן. וככה אנחנו מטשטשים בתוכנת דה וינצ'י.